חבר'ה, שיטה מסוינת, ממש מיושנת, שיטה מסוינת, מיושנת, ועל סיבים, סיבים של העתיד, סיבים אופטיים, קשור לטרקטור בשתי חגורות קטנות, צינור, ואני עומד פה ודואג שזה יהיה ממורכז. שני החבר'ה מוסכים את זה. שיטה מיושנת, למה אני אומר? כי יש היום מתקנים לדברים האלה. החברות המודרניות עוד לא קיבלו את זה. במקום שיכנסו ליוטיוב, יראו דברים, איך פורסים קבלים, איך הכל. עובדים בצורה מיושנת מאוד. מה קורה? הם עצרו, אף אחד לא יודע מה קורה. של מה יש טלפונים? אני לא יודע. הם ילמדו בסוף. גם הקשירות בגדר שלהם, שם שמור, הם מכשירים, היום מיושנים. בהצלחה.